נתחיל ב... עובדה על התניא. אתה יודע שראשון מפעלי הצדקה בארץ ישראל, המפעל הצדקה הראשון שנוסע לטובת בניין ארץ ישראל, אתה יודע מי ייסד אותו? בעל התניא, אלמור חזקי. לטובת ארץ ישראל, זה המוסד החב"די הבדיק ביותר, כולל חב"ד שנוסעת בשנת... דף קל"ז 1777 כמובן לילדי רבי שניאור זלמה על פנות צדקה זו עמדה במרכז חייו רבים ממכתביו הם מגרות שיריץ לשומעי לקחו להיות, שותפ, להיות שותפים בצדקה זו שלמה היא נועדה? להחזקת העולים לארץ הקודש ממש אה, עודד המון המון אנשים לתת זכר למען שוב הארץ. כבר משנת 1777 ואנחנו פה בפרק 60 ברוך השם. אנחנו בפרק מפגש 60, פרק ט', טניה גדולה בקטנה, מי שמקשיב פעם ראשונה, כל שיעור בערך יימשך 22 דקות, אנחנו מעלים שיעור כל שני ורביעי, אין בעיה להתחיל מהאמצע. אני סביבי לאור צידון, לידי יושב יוסף סגל, ואנחנו ננסה ככה להסביר לכם את הטניה הגדולה הזאתי, בקטנה, ככה בפשטות ננסה ככה. אז אנחנו במלחמה, יוסף, בין יצר הטוב ומצרה, בין המוח ללב, זו אותה מלחמה כאילו, בין הנפש הבהימית לנפש האלוקית, יש הרבה שמות למלחמה הזאתי, אבל אנחנו פה מתחילים להבין מה קורה, אז מה קורה לנו? אז בעצם אנחנו באמצע להסביר, הצברנו, יש פה מלחמה, יש פה שדה קרב, הגוף. נכון. אנחנו באמצע להסביר, איך זה עובד, איך, איך? הם נלחמים, מהם דרכי הפעולה. מהם דרכי הפעולה? אז בואו ונראה היום, בעזרת השם, איך בעצם, וחשוב להבהיר, כפי שאנחנו מתחילים לקרוא, כל אחד מאיתנו שומע את זה, שומעת את זה. ואנחנו שומעים פה משהו, ארטילאי נעלה. זה מדובר עלינו בחיי היומיום, לא מדובר פה על איזשהו סיפור מהתנ"ך, מה שנקרא, שמנותק מאיתנו, אלא כל דבר, התורה הוא רע אלינו, כל דבר של התנך, כל דבר של התורה אומרת, זה בחיים שלנו הם יומיים, אנחנו קמים בבוקר, אנחנו הולכים לעבודה, אנחנו, כל פרט בחיים שלנו, הוא במלחמה הזאת, אנחנו עומדים מול צומת דרכים, בבית, בעבודה, עם משפחה, בכל מקום, יצר טוב או יצר רע, ותמיד צריך לדעת, לבחור, הוא בחרת בחיים, בחלק הטוב. אבל בשביל זה צריך לשים לב, מה יהיה מלחמה, אז בואו נקרא בפנים. בואו נקרא בפנים. אומר אדמו"ר הזקן, אז מה עם הרצונות? מתחיל מהנפש האלוקית. ובאו גם כן יעריך היום. שהאלוקית חפצה ורצונה, מה היא רוצה הנפש האלוקית? שתהאי לבדה מושלת עליו, מי זה עליו על הגוף? ומנהיגתו. וכל האיברים יהיו שרים למשמעתה ובטלים אצלה לגמרי. ושימו לב, לב לביטוי שהוא אומר כאן. הוא מרכבה אליה. מה זה מרכבה? המדרש רב אומר על האבות, האבות הן הן המרכבה. שהאבות היו מרכבה לקדוש ברוך הוא, מה זה מרכבה? זה דרגת ביטול כזאת, כמו שמרכבה בטלה על הרוכב שלה. נכון, יש מרכבה, ויש סוס, ויש רוכב. יש שלושה, נכון, בדברים, נגיד, בכרכרות האלו, יש שלושה אנשים, יש שלושה גופים, זה הסוסים, המרכבה עצמה, והרוכב. והוא מנהיג אותה. בטלה. מרכבה, אין לה... מציאות, רצונות. אין לה, אין לה, אין לה רצונות, וככה הנפש אה, האלוקית רוצה לשלוט על הנפש החיונית בעצם. דבר ראשון על הגוף, עוד שנייה נגיד על הנפש החיונית. על הגוף זה דבר ראשון. באופן כזה שאיברי הגוף בטלים אליה לגמרי. זה נמצא שהביטול שהיא מבקשת, שהיא רוצה, הנפש האלוקית... 100%. זה 100% יותר מעבד. כי עבד הוא נכון, זה בן אדם שנאמן מאוד לאדונו, אבל עדיין הוא עבד, יש לו איזושהי מציאות משל רצונות עצמו. רצונות משלו. הוא מתבטל לאדון, הוא מציית לפלולותיו, אבל עדיין הוא מציאות בפני עצמו, ויש לו רצונות פרטיים משלו, ו... וכן הלאה וכן הלאה, אבל מרכבה אין לה שום רצון משל עצמו. הנפש האלוקית רוצה שברגע שאני ארצה לתת צדקה, אז ישר, בלי אוטומטית היה תרוץ, ובעזרת השם, תיתן צדקה. זו צדקה שמקרב את הגאונך. בעזרת השם של נעשה ונצליח, ונשפיע mm -hmm. לטובה. חברים, על מנת שנצליח להשפיע על כמה שיותר אנשים, לא אנחנו, בעל התניה בעזרת השם, תעזרו לנו בהפצת המעיינות. תלחצו share, תלחצו like, ותלחצו אמן, שיפוצו, שיבוא משיח. תגידו אמן, בעזרת השם, שיבוא משיח עוד היום, ובאמת נזכה להיות uh, מרכבה. לנפש האלוקית שלנו. קדוש ברוך הוא. אמן. בדיוק, אז ממשיך בעל התניא, mm -hmm. ואומר, אז, אז מרכבה אמרנו, ויהיו לא רק מרכבה, ויהיו לבוש, שימו לב, הוא מגדיר בדיוק לאיך וכמה, mm -hmm. לעשר בחינותיה, וגימל לבושיה נסגרים לאל. מה דיברנו פה כל התניא עד עכשיו? דיברנו פה בעצם שיש את ה... עשר כוחות ושלושת הלבושים. עשרת הכוחות זה, אמרנו, חוכמה בן אבידת זה המוחין, ואת המידות, כן? את שבעת המידות ואת הלבושים, עכשיו הדיבור הוא מעשה. אז כל אלו שהזכרנו הנזכרים לעין מה, שהתלבשו כולם באיברי הגוף, ויהיה הגוף כולו מלא מהם לבדם, שכל כולו יהיה מלא במה? מידות של נפש האלוקית, בהשכלות של הנפש האלוקית, במחשבות של דיבורים, במעשים. היא רוצה שליטה, כל כולה קדושה, כל כולה אלוקות. ויותר, הוא ממשיך ואומר פה בלטניה, ולא יעבור זר בתוך העם, או... חס ושלום. היא רוצה שליטה מוחלטת על הגוף. הנפש האלוקית שלנו לא רוצה, היא לא פיירית, היא לא רוצה שליטה חלקית. היא רוצה שליטה מלאה. נקום בבוקר, נתפלל, נצא לעבודה, הכל יהיה מתוך רצון לעבודת את השם. נאכל, ידכוון לשם שמיים. שום התערבות של גורם חיצוני, שום דבר חס ושלום אומר פה, ולא יעבור זר בתוכם חס ושלום. אפילו להדגיש מה, רוצה להשבית לנו עכשיו את העבודה? רוצה שלום, נאכל? לא, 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 מה פתאום. תאכל, תעבוד, לשם שמיים. הכל, לשם שמיים. הכל יהיה לקדושה. אמן. תמיד תנטב את הכל לי קדושה. תחזרו אמן. אז זה הנפש האלוקית. זה נשמע מפחיד, אבל כן, הלוואי שכולנו רוצים להיות כאלה שכל רגע בחיים שלנו, כל דבר שנעשה יהיה לשם שמיים, גם כשנגיע לבית, למשפחה, אז החיים שלנו יהיו הרבה יותר טובים, כי תמיד זה יהיה לשם שמיים, וזה יהיה עם רצון לקיים את הרצון השם, אז הכל, הכל יראה הרבה יותר טוב, הילדים יותר גרנו, והמשפחה, כולם, האישה הילדים הרבה יותר ירגישו טוב, כי זה, זה הרצון של הנפש האלוקית. וזה כולל גם כן, כמו שאמרנו את הלבושים, את המחשבה, דיבור ומעשה. זה לבוש, כן? זה בטל לגמרי, כמו שהלבוש גם כן בטל לאדם, כן? אז, לגמרי, מרכבה ולבוש, אליה. והוא ממשיך, הנה הוא מביא, הוא מביא, מפרט לנו את המידות. אמרנו, הכוחות? הוא אומר את זה בפורש, דהיינו, תלת מוחין שבראש, שלושת המוחין שבראש, כן, ועכשיו בעצם, mm -hmm. יהיו ממולאים מחוכמה בינה דעת, חב"ד שבנפש האלוקית, שהיא חוכמת השם, איזה תלת מוחין זה חוכמה בינה ודעת. כן, אז הוא אומר, ו, והוא מפרט את זה, הנה, הוא אומר, איך, איך זה קורה, אז הוא אומר, שהיא חוכמת השם, ובינתו, מה זה בינתו? אמרנו, זה לקחת את הנקודה של החוכמה. כן, ולהתבונן, לפרט, להתבונן בגדולתו, אשר ידן חקר ואין סוף, זה ההתבוננות, זה הבינה, המוח השני. והשלישי, שימו לבד דעת ולהוליד מהן, על ידי הדעת, היראה במוחו ופחד השם בליבו. רגע, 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 בואו נזכיר לצופים שלנו ולצופות העיקריים שלנו, מה זה חוכמה, בינה דעת, ראשי תיבות חב"ד. חוכמה זה הנקודה, מה שנקרא, הברק המבריק. זאת אומרת, נגיד אתם עכשיו הולכים לפתור תשבץ, או יש לכם איזה חידה, ופתאום אתם מכירים את הרגשה הזאת שמתאמצים, מתאמצים, מתאמצים לפתור את זה, משהו, פתאום בום, יש איזושהי הברקה. עולה לכם ההברקה לראש, והתשובה עולה לראש, ואם מישהו ייגע בכם, או יסיח את דעתכם, זה יכול להיעלם. זה יכול להיעלם. זה החוק... נקודת החוכמה, זה ההבדל, זה החוכמה. הבינה זה יכול לבנות על זה את התשובה במ... <אד> במ... במלוא ה... נגיד ניוטון נפל לו תפוח על הראש, אז אחרי זה הוא בנה מזה, הוא הבין שיש, <coughs> הנה יגיע לנקודת החוכמה, והוא הבין שיש uh, כוח המשיכה, ואחרי זה לקחו את זה ובנו חלליות, בנו על זה בניינים ובניינים ובנים, ואפילו העיפו חלליות לשמיים בזכות הידע הזה. והדעת זה החוכמה והבינה, הדעת זה מלשון, והאדם ידע את חווה, שהם יתאחדו להיות אחד. זאת אומרת, גם הידיעה וגם הבינה מתאחדים לתוכנו עד כלות, כאילו, זה צריך להיות חלק מאיתנו. אני אסביר לך, הדת בעצם מחברת את כל ההשכלה שהעברנו, את כל המוח היבש שקרה הזה, עם הרגש, עם הלב. היא, היא מקשרת, היא בעצם אמרת את הידה מלשון... כאשר היא התחבר, היא לוקחת את כל השכל, שכל לוקה, הוא קר, הוא מה שנקרא יבש, והיא מאבדת את הנתונים ללב, שהלב התרגש מזה. בעצם, אי אפשר להגיע ל, כמו שאמר פה, פחד השם ואהבתו. זה בעצם אומר שהלב הוא כאילו, המתר... הדעת זה המתרגם. מטווח, המתרגם בדיוק. זה בעצם מה שהוא אומר פה. האדם יכול להבין את כמה השם גדול, אבל זה לא יגורם לו עדיין פחד מורגש. רגש של, של יראה. מה גורם ליראה והפחד, כמו שהוא אמר פה? הדעת באמצע שהיא... אופס, נהיה שם גדול, אז בוא, בוא, בוא מתחיל פה מהירה, זה איזושהי בושה פנימית, והפחד מורגש בלב. למה זה? בגלל שהוא מבין את כמה שם גדול, אבל לדעת, שוב, אז זה שלושת המורחים שבראש, חוכמה בינה ודעת. אז זה מה שהוא אומר, שאם אתה תתבונן... חוכמה בינה, ואז עם הדעת... שהיא חוכמת השם ובינתו להתבונן בגדולתו אשר עד אין חי זה ואני ציטוט מהפרק שאנחנו עונים עכשיו, ולהוליד מהם על ידי הדעת והיראה בנוחו הוא השם. בליבו, אם אתה מסתכל על גדולת השם, זה מוליד במוחה, אה, על ידי הדעת והיראה במוחו, הוא פחד השם בליבו, ואהבת השם כאש בוערה, ואז זה פותח את הלב לאש בוערת, כרשפי שלבת להיות נחשפה. וגם קלטה נפשו בחשקה וחסד חפצה <laughs> <laughs> לדבקה בו בעין, בעין סוף ברוך הוא בכל לב ונפש מאוד מאומקא דליבה שבחללים <laughs> אני. או, זה בעצם אומר גם ביטויים מאוד מיוחדים, חפצה, והשתוקקות כזאת כמו אש בוערת, שמפעמים ניצוצות על כל הצדדים, ככה ירע... היהודי. כרשפים, מה זה רשפ... רשפים? זה גיחלים וניצוצות, זה רשף, שיש גיחל ובוער, ורוצים ניצוצות, שיש חייך זק, שכרה... כס... בדיוק, ככה, ושלבת, זה כמובן לאהבת אש, ונחשפה... הק... כוסף, ה... תשוקה. התשוקה, זה רצתה ונמשכה, רצתה ונמשכה, זה כיסופים. וכן דוד המלך אומר, נחשפה וגם קלטה נפשי, כן, לחצור בת השם בעצם, כי זה כוסף וגם כן, כמו שהוא כיליון, זה תשוקה. וקלטה גם אומר, זה התהוותה עד כדי כיליון, זאת אומרת, עד הסוף, ובחשקה, זה חשק גדול, וחפצה ורצון חזק. חפץ, פנימי, כן. זה מביא לביטוי שהוא אומר כאן, אחרי כל זה, הוא אומר כאן בכל לב ונפש מאוד, מה זה בכל לב ונפש? הרי הפרסוק אומר, ואהבת את השם בכל לבבך. הוא בכל נפשך ובכל מאודיך, אז משהו שאומרים בכל לב, מה זה לבבך, אמרנו, בכל הלב, אמרנו, עד הסוף, משתר גם, הימני והשמאלי, אמרנו, מה זה בכל נפשך, כתוב, המ... עם כל המידות וה... והלבושים, עם כל הכוחות של היהודי, ומה זה בכל מאודיך, אז הכיליון, כמו שאמרת, זה לא רק בעירה כללית, זה כיליון לגמרי, הוא רוצה להידבק באר שם עד הסוף, להתקלל, יש לש... איזה לש... ש... ביטוי להשתאווה בגוף הדמלכה, להיות מאוחד עם הקדוש ברוך הוא, להתחבר איתו. וכמו שהיה חסיד, רבי ראובן דונל, חסיד גדול של, של הרבי מלובביץ', מלך המשיח, שהוא פעם אמר, אני מוכן להיות מסמר, כמו, מסמר בנאל של הרבי, ככה הוא התבטא, <אנ> מוכל, קיצוני, אבל הרעיון הוא כאילו, אני מוכן, העיקר להיות חלק מהרבי. אמן. <אנ> להיות, זה בעצם להתחבל בגוף המלך. <אנ> לא, לקדוש ברוך הוא. זה הכליון, <אנ> בדיוק, אז בעצם, כן, לקדוש <אנ> ברוך הוא. אז זה בעצם <אנ> מה שהנפש רוצה, הנפש הלוקית רוצה, שהלב, כאילו, לעורר את הלב. שכיחה הלב. לכזאת אהבה של שרלבת וניצוצות. ואיך הוא <חיליון> משק פה, שיהיה תוכו רצוף אהבה, מלא וגדוש עד שתתפשט أو... גם לחלל השמאלי. זאת אומרת, <חיל> היא קודם כל מנסה, זה נראה לי גם הכותרת של הפרק, יהיה שתוכו רצוף אהבה. היא קודם כל עושה רצוף אהבה, היא מגודשת, ממלאת, בעצם כמו שאמרנו, להתבונן בגדולת השם, ואז אמרנו, מגיע לך לילה ימני, מעוררת אהבה מאוד מאוד חזקה, כמו שאמרנו, כאילו יש פשע לב, מפניצוצות, ואז זה על ידי הדת, כמו שהזכרנו, ואז מגיע לא רק לזה, אלא גם כן לכל הכוחות, ועד לכיליון מוחלט, איך שהוא הגדיר פה גם כן, מאומקא דליבה. מה זה אומקא דליבה? זה לגלות את מה שאני רוצה בפנים, בעומק הלב. כי יש כזה, מספרים על יהודי אחד שהיה ש... בספינה, mm -hmm. ואז אמרו, כל מי שרוצה עכשיו לזרוק את כל החפצים לים, שנוכל להינצל. הוא oh. רץ מיד זרק את הצטלית והתפילין. Oh. אז אמרו, מה, הוא חיפש את זה, הוא חיכה להזדמנות הראשונה וזרק את זה. אז הוא מה אתה רוצה בפנים? מה יש לך בפנים? מה עומק הלב שלך? אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא מעומק הלב? וזה רק בחיצוניות. כשמתגלה העומק, אז כל החיצוניות נופלת. והוא רוצה שהתלית הצפילי לא יהיה אצלך כזה חיצוני שאני מיד זורק. זה יהיה משהו בעומק הלב, זה יהיה משהו שהיהדות אצלי תהיה משהו אמיתי, שיש לך ניסיון בחיים, אני תמיד יוותר על כל המסביב, כי אלה היהודים שהגיעו לאמריקה בשנים הראשונות. שבת, או הפרנסה, הם ויתרו על הכל ושמרו שבת. עברו כל שבוע פ כי בעומק הלב, זה השבת, זה לא הפרנסה, הפרנסה זה החיצוניות שאני אוכל לפרנס, אבל זה עומק הדליבה, וזה מה שהוא ממשיך כאן, מה שאמרת, זה לא רק רצוף, זה רצוף אהבה, זה מלא. אבל שימו לב, זה לא רק רצוף ומלא, יש פעול ביטוי, גדוש. מה זה גדוש? זה כל כך מלא שזה כבר גודש החוצה. בעצם, עד עכשיו דיברנו שמגיע מהמוח אל הלב, גדוש, שימו לב, מהחלל הימני של הלב הוא גם גודש. וככה ממלא אותו בקדושה, שזה גודש לחלל השמאלי, על הקצוצות האלה. כי אמרנו שהלב מחולק לשני חלקים, צד ימין, ששם הקמצן, והצד השמאלי של הלב, ששם יותר אדם. בדיוק. אמרנו, לב חכם לימינו, והפסוק ממשיך לב כסי לשמאלו. אז בדיוק, אז מה קורה לנפש אלוקית? לא רק שתהיה מלא בקדושה, היא רוצה גם לגידוש על, המשתלט. כי הנפש של נמצאת גם בצד, באופן טבעי, נמצאת בצד הימני של הלב. בנפש השמאלית, בצד השמאלי של... הנפש הבהמית, בצד השמאלי של הלב. אז בעצם היא לא רוצה רק להשתלט על כל האגו, היא רוצה להגיע למשכן שלה, לחפק שלה, <אז> וגם זו... אותו לקדוש באש הזאת של האבלה. זה מה שהיא רוצה, שיהיה תוכו רצוף אהבה, מלא, מלא וגדוש. ואז הוא... ו... הוא יגלוש. האהבה הזאת לקדוש ברוך הוא תגלוש גם לעצר הרע. לעד שתתפשט גם לחלל הזמנים. לחלל הזמנים. שמדי יעשה יהיה לסטרה, מה זה יהיה לכפות את הסטרה אחרא, את הצד האחר שנמצא שם, זה כאילו המשקל שלו, מעיפה אותו עם האש של אהבה להשם, כזה, פשוט הוא מאבד את עצמו, אין <מח> לו לא מקום, הוא נשרף. וואו. בדיוק. ואז ממילא, מה, מה זה הסטרה אחרא? הזה הוא אומר, יסוד המים הרעים שבה, אמרנו, כל התענוגים מאיפה מגיעים, אז קראנו יסוד המים, יש ארבעה יסודות, יש רוח מים הפראי, זה היסוד של המים, אבל הרע, שהיא התאווה שמקליפת נוגה. אז מה, עד עכשיו היה לו תענוגים רצונות, מים, מים זה תענוגים לרע, ללא טוב, כן, אמרנו שזה עדיין נטרלי, זה נוגה, אבל מה הרעיון הוא רוצה, מה הוא רוצה לעשות? לשנותה ולהפכה. שימו לב, מתענוג עולם הזה, לאהבת השם, מי רצון לדברים, לאות אהבה ולעוד איזה משהו נחמד לעין ותאב לחיך. אז זה מה שאני רוצה לראות, זה הניצחון שלה יהיה בעצם, בעזרת השם בכל אחד ואחד מאיתנו, שהיצר הרע, החלל השמאלי של הלב, יאהב ויחפש. התאוות שלו יהיו תאוות אלוקיות. בדיוק, הוא ירצה לאכול הרבה שיהיה לו כוח ללמוד, הוא לא ירצה לאכול בשביל לזלול ולסבור, היא לוקחת את אותם רצונות והופך אותם לקדושה, הוא ירצה להביא פרנסה לא סתם בשביל לדוף אחרי ההון ואחרי הבצע, אני ארצה לפרנס, אני אוכל, שהילדים שלי יוכלו ללמוד לכבוד, שהאישה תוכל לנהל את הבית וכולי וכולי, בעצם הוא לוקח את אותם רצונות, גודש את החלל השמאלי, לא, שוב אמרנו החלל השמאלי זה הנפש, זה כל החיוניות, האוכל, הפרנסה, היא לוקחת את כל הדברים האל ו... פשוט מכלילה אותם באהבה להשם. ואז הם משתנים לגמרי. להביא את יצרה למצב של ואהבת את השם אלוקיך. כמו שאומרים כל יום בקריאת שמע. בוא נקרא את זה בפנים. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, נכון? אומרים אבל בקריאת שמע, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. לא אומרים לבך. לא אומרים לבך. יש פה שתיים בית. לבבך ולא ליבך. לא ואהבת את השם אלוקיך בכל ליבך. לא, הפסוק בשמי הסתם אומרים לבבך, שתי ביתים, למה? בלב, לא בלב אחד, בשני הלבבות, הנפש האלוקית והנפש הבהמית, זה מה שאנחנו מתפללים כל יום בקריאת שמע, לפחות פעמיים ביום אומרים את זה, שלוש פעמים ביום, שחרית, ערבית וקריאת שמע של המיטה, אנחנו מתפללים לזה ואנחנו מבקשים מהנפש לנצח בשתי הלבבות, שגם הנפש הבהמית שלנו, רוצים שגם היא תישאב לקדושה, היא תרצה את הקדוש ברוך הוא. Baby. היא תאהב, היא תגיע, יגיע, יגיע הבוקר, היא תגיד, וואה, אני רוצה כבר לאכול, שיהיה לי כוח לעבוד את השם. אני, אתה רואה, נשארתי ספיצ'לט, ספיצ נפעם מהעוצמה של התניא. אוו, איזה יפה זה. וזאת השם שנזכה. בדיוק, בוא נקרא בפנים מה שאנחנו אמרנו. אבל יש לנו ממש דקה אחרונה. אז נסיים ככה לסיום, mm -hmm. נסיים את הפרק עם משהו קטן בנוגע למלחמה. אבל בוא נמשיך עם המשמעות הבאנה. בדיוק, בוא נסיים עם זה עם המילים שהוא אומר, זה הסיום בעצם, כמו שכתוב בכל לבבך, מה שאמרנו בשני יצריך, אז אומרים, מה זה שני יצריך, היה טוב, בדיוק. ויהיינו שיעלה ויבוא ויגיע למטרת כאהבה רבה וחיבה יתרה ממדרגת אהבה עזה. כרשפי אש, והיא הנקראת בכתוב, האהבה בתענוגים, להתענג על השם מעין העולם הבא, והעונג הוא במוח החוכמה ושכל המתענג, בהשכלת השם וידיעת כפי השגת שכלו, בחוכמתו היא בחינת המים, וזרוע. אז מה שאומר פה, כדי להגיע כזאת רמת אהבה, שגם הנפש הבהמית עצמה תחוש באהבת השם, על האדם להתרומם ולהגיע למדרגת אהבה גבוהה ביותר, שנקראת אהבה רבה. דיברנו בפרקים הקודמים על תשובה מאהבה רבה, נכון? איך זה קראנו לזה? פרק ז', כן. או אהבה בתענוגים. בשני סוגי אהבה, אהבה רבה ואהבה בתענוגים. אהבה רבה זה... כזה דרגה נהנית ביותר שבה אהבה כבר אינה מתבטאת בהתלהבות והתלהטות, אלא בהתנהגות מאלוקות. כלומר, ההתאחדות עם הרוחניות שלנו היא כה מושלמת עד כדי כך שכבר לא מתאבים ונחשפים אליה, אלא נגיע לרמה שאנחנו מתענגים על הקדוש ברוך הוא. זה עונג שיהיה לנשמות בעולם הבא, עונג המבוסס על המוח. בדומה לזרימתם הרגועה של מים. זה נקרא מים וזרע או זרוע שבקדושת הנפש האלוקית, המהפכת לטוב את בחינת המים שבנפש המאמית, שמהם באו תענוגי העולם הזה מתחילה. כן? זאת אומרת, בוא נסביר, קראנו פה הרבה, מה הרעיון במילה, יש שתי סוגי אהבות, אהבה רבה, ואהבה בתענוגים. אהבה רבה זה אהבה, כמו שהזכרנו פה, כרשפה של אבת, אש מתלהבת. אבל מה החיסון? כל המעלות שלה, היא עדיין לא תופסת. היא תמיד כזאת שרוצה להתקדם ולתפוס עוד... ו... אהבה בתנוגים זה כבר אהבה יותר נעלית, זה כבר מעין עולם הבא. זה כמו פכפוך של מים. יש כזה קול כזה של מים, זה כבר, הוא רגוע, הוא כבר, כבר שם, הוא כבר מה שנקרא, הוא דבק. הוא לא... אדם שרחוק בדרך כלל, הוא oh, תמיד man, יגיע man. לעבר הזה, וזה הרצון שהנפש האלוקית רוצה שהמים, התענוגים של נפש בעמית, יתהפכו. איך הם יתהפכו? לא, לא רק על ידי אהבה רבה, על ידי אהבה בתענוגים. זה אהבה כזאת דבקות, כמו שאמרת, זקן אמר, אני לא רוצה את הגן עדן שלך, אתה רוצה אותך בעצמך. כזאת דבקות בקדוש ברוך הוא, שזה אמרנו, זה בחינת המים, זה רגוע כמו מים, שכל התאוות של הנפש בעמית מתגמדות. זה פשוט מגיע ומרגיע את כל התאוות. הוא לוקח אותם וסוחף אותם, האדם מתענג ורוצה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה האהבה בתענוגים. זה מה שאלוהים שכן אלוקית רוצה, ונאריך ב... בפעם הבאה, בעזרת השם, שכל אחד מהצופים שלנו, והמאזינים והמאזינות שלנו, שיהיה תוכו רצוף אהבה, מלא וגדוש, ושנזכה לאהבה רבה ולאהבה בתענוגים. תענוגים. ותכתבו אמן, בעזרת ו... השם, ולא ישכוח לשתף. כמובן, הגאולה שלמה, שאז כולנו נתענג על השאר, זה הביטוי, אין עולם הבא, נתחבא, נהיה מאוחדים איתו, תכף ומיד בעזרת השם. We want משיח now. טניה גדולה, בקטנה. לומדים טיפה לעומק את ספר היסוד של החסידות. לומדים בחברותה, עם צבי וילור צידון ויוסף סגל. ביאורים, הסברים, סיפורים ומשלים על הטניה.